נתן, כל הכבוד על הסירוב! אנחנו שמחים להיות פה איתך! One day a friend took me aside, said I have to leave you. נתן, כל הכבוד על היכולת לסרב לקחת חלק בכיבוש, כל הכבוד על הנכונות לשלם מחיר של קרוב ל-100 ימי מאסר בגין ערכיך. גם ברגעים שהכל ממש אפורי, תזכור שבחוץ זה משפיע על אנשים אחרים. אני מודה לכולכם שבאתם לחגוג את פורים על ההר. תודה לכולכם, ובפרט לתנועת יש גבול ולישי מנוחין. פורים שמח ושבת שלום. נתן בלנק. שכל בני האדם שווים נוצרו בצלם אלוהים. נתן, חג פורים שמח! חוץ כמובן מהערבים. זה מה שלמדתי, כי זה מה שלימדו. קלקל שש מאחוריי, ואתה שם יושב, תזכור שאתה עושה משהו מאוד מאוד חשוב למדינה שלנו, עושה בשבילנו בעצם משהו מאוד מאוד חשוב, ושאולי מתוך זה הקשיים שאתה עובר יהיו קצת יותר קלים. הכרת אותך כילד עדין ורגיש, ואתה עדיין שומר על האנושיות שבך. אני לא כאן בשביל לראות בבני אדם. אנחנו בסך הכל גאים במה שנתן עושה, שהוא מממש את מה שהוא מאמין בו. זה מדהים כמה הוא מצליח לעמוד בזה. הוא עומד על שלו. איך זה שתמיד אני מרגיש פה קיצוני? הלוואי שעוד אלפי אלפי ילדים וילדות יעשו מה שאתה עושה. אני חושב שבעוד הרבה שנים, כשהנכדים שלך או הנינים שלך ילמדו על התקופה האפלה הזאת בהיסטוריה, אז הם ידעו להגיד שהסבא שלהם, נתן, ישב בכלא. אז חיבוק גדול ואהבה, ושיהיו הרבה כמוך. הבנתי כבר מזמן שאתם פשע מאורגן, אבל בבקשה עשו טובה, אל תתקפו את איראן. לא, לא. אל תתקפו אף אחד.